שלום לכולם, ברוכים הבאים ללייב השבועי, יום ראשון, כל שבוע בשעה אחת, אני איתכם כאן, שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, והמטרה של הלייב השבועי הזה זה לתת לכם קצת זוויות למחשבה על הורדת צריכת סוכר. אולי החלטתם שאתם רוצים לחיות sugar free, חיים מתוקים ללא תוספת סוכר, וכאן אני אתן לכם לעניין הזה הרבה דברי מוטיבציה, רעיונות, טיפים מעשיים וגם כל מיני זוויות למחשבה. השבוע אני רוצה להיכנס למשהו מאוד מעשי ולחלוק איתכם מידע שאני חידדתי אותו מאוד. זאת אומרת, אני קוראת כאן ספר שנקרא Sugar Proof. הספר הזה הוא נכתב על ידי פרופסור מיכאל גורן ואמילי ונטורה. מטרת הספר הזה זה ללמד הורים איך להוריד צריכת סוכר בילדים. אבל באופן כללי, לכל מי שרוצה להוריד צריכת סוכר או להוציא את תוספת הסוכר מהחיים שלו, הספר הזה פשוט מעולה. הוא נותן מידע, קודם כל הוא ממש פקח את העיניים שלי על אם אנחנו חושבים שתוספת סוכר, הסוכר שמוסיפים למזון שלנו, הוא גרוע ומזיק למבוגרים, זה ההשלכות הרבה יותר חמורות ומרחיקי לכת בילדים. אבל זה נושא ללייב אחר. אני כן רוצה להוציא מהספר הזה את הדרך הכל כך יפה ותמציתית שמדברים על הסוגים השונים של הסוכר. כי צריך, כשמדברים על לוותר על סוכר או לאכול ללא סוכר, או כשרואים תווית מזון שכתוב עליו ללא תוספת סוכר, או אולי רואים על מדף מוצרים ללא סוכר, אז מה זה אומר? האם זה באמת נכון? האם זה אומר שאנחנו באמת לא צורכים סוכר? כשמסתכלים על התווית ורואים את הסוכרים שנמצאים שם ברכיבים, לעומת הסוכרים שנמצאים שם בערך התזונתי, האם זה אותו דבר? אז אני כאן, אני ציפי לבנה, אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת לגמילה מסוכר, אני כאן לעשות קצת סדר בבלגן. והנה יש לנו כבר את אבלין, שלום, איזה כיף לראות אותך כאן בלייב השבועי אצלנו. וכמובן שאני מאוד מאוד אשמח שתכתבו הערות, מה דעתכם. אם אתם רואים את ההקלטה הזאת בערוץ היוטיוב שלי, הרשמו לערוץ, לחצו על הפעמון כדי שתקבלו הודעה כל פעם שיש הקלטה, כל פעם שמופיעה ההקלטה נוספת. אז ככה אתם לא תפספסו אף לייב. ושלום לנומי, איזה כיף לראות גם אותך, כמידי שבוע מתה עלייך. אז אני כאן שוב כדי לעשות סדר בבלגן של מה זה הסוגים השונים של הסוכר. כדי להבדיל בין הסוגים השונים של הסוכר, קודם כל צריך להבין כמה מונחים מסוימים. כשאנחנו מדברים על סוכר, השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה האם הסוכר הזה מופיע באופן טבעי כחלק מובנה של המאכל, או האם הוסיפו את הסוכר הזה בצורה מלאכותית, או גם אם זה סוכר טבעי, אבל האם זה סוכר שהוסיפו אותו בזמן ההפקה של אותו מאכל. אז לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. הרבה פעמים אומרים לי, ציפי, אני הסתכלתי ברכיבים של רכז עגבניות, של כאילו פחית של רסק עגבניות, וכתוב שם שזה 100% עגבניות, אבל כשאני מסתכלת על הערך התזונתי, רואים שם הרבה סוכר. כאילו איזה 12 גרם, כאילו ל-100 גרם, זאת אומרת יותר מ-10%, אז מה זה? בעגבניות, לדוגמה, יש סוכר. הסוכר הזה מופיע באופן טבעי, בעגבניה יש סוכר. האמת היא שהנשים והגברים שעוברים גמילה מלאה מסוכר וקמח,
בסדנת משקל בריא וראש חופשי, באמת יכולים להבחין במתיקות שיש בעגבניית שרי. עגבניית שרי מתקתקה. אז יש סוכר שמופיע באופן טבעי בעגבנייה. אז האם זה אומר שהעגבנייה זה לא בריא? הוא בריא. הסוכר שנמצא בתוך העגבנייה, הוא נמצא ביחד עם סיבים תזונתיים. אותו דבר כשאוכלים תפוח או תפוז. הסוכר הם פירות הם מתוקים, אבל בפירות טבעיים, הפרי השלם שאני נוגסת, הסוכרים האלה נמצאים באופן טבעי בתוך המאכל, והם נמצאים ביחד עם סיבים תזונתיים. הסיבים התזונתיים האלה מעיטים את הספיגה של הסוכר. ולכן, באמת, השאלה הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על סוכר, זה לא רק כמה סוכר אכלנו, אלא איך הסוכר הזה נכנס לגוף שלנו, האם הוא נכנס בצורה הדרגתית, כמו במזון טבעי, כמו בסוכרים שנמצאים בתפוח או בעגבניה, או האם זה נכנס בבת אחת, כמו, כן, אז זאת השאלה. אז לכן, עכשיו, העניין הוא כזה, אם חברת מזון הוסיפה סוכר שמופיע באופן טבעי במאכל, הם לא חייבים בהכרח להגיד לנו את זה ברכיבים. לדוגמה, יכול להיות שיהיה כתוב בתירוש, שזה 100% מ-100% מענבים בלבד, או מ-100% ענבים, אבל מוסיפים סוכר ענבים לתירוש. אז אם אוכלים ענבים, הסוכרים שבענבים נמצאים עם סיבים תזונתיים, אבל אם שותים תירוש, אז מקבלים קודם כל אין סיבים בתירוש, הוציאו את המיץ והסיבים, ועוד הוסיפו עוד יותר סוכר לתירוש, כי הוסיפו לו סוכר ענבים ולא חייבים לספר לנו. אז השאלה הראשונה המאוד מאוד מהותית זה, האם זה מאכל טבעי שנמצא בו סוכר באופן טבעי, או האם הוסיפו לו סוכר. ואז אני רוצה כרגע ללייב שלנו להתמקד בסוכרים שמוסיפים אותו לאוכל. לא כל הסוכרים שמוסיפים לאוכל מעובד, כן, לאוכל שאנחנו קונים בסופר, לא כל הסוכרים האלה יש להם טעם מתוק. חלק מהסוכרים האלה הם מוסיפים אותם בשביל המרקם. לדוגמה, עמילן, עמילן תפוח אדמה, עמילן תירס, עמילן אורז או קמח תירס, קמח אורז, קמח תפוחי אדמה, זה אותו דבר, זה אותו מונח, זה שני דרכים להגיד אותו דבר. הם סוכרים לכל דבר בעניין, הגוף שלנו סופג אותו כסוכר, אבל במאכל עצמו אין לו טעם מתוק. הם מוסיפים את זה בדרך כלל כדי לאבות את המאכל, או כדי לתת לו מרקם קרמי יותר, בלי להוסיף לו שומנים, בלי להוסיף לו קלוריות. עושים את זה הרבה פעמים, לדוגמה, עם מוצרי דיאט. אז יש הרבה סוכרים שאין להם טעם מתוק, אבל אנחנו בגוף שלנו, אנחנו סופגים אותם כסוכרים. יש הרבה סוכרים שיש להם כל מיני שמות, שאנחנו לא יודעים שהם סוכרים אם אנחנו לא יודעים את השמות האלה בעל פה. אז יכול להיות שהנושא הזה יתפוס אפילו יותר מלייב שבועי אחד, אבל אני רוצה שנדבר על הסוכרים השונים, איך שהם מציגים את זה בספר הזה, Sugar Proof, בצורה כל כך יפה ותמציתית. אוקיי? אז קודם כל צריך לדבר על הסוכר שיש לו את הטעם המתוק, שזה הפרוקטוזה, והגלוקוזה, שזה הסוכר שמעלה רמת סוכר בדם. אנחנו עשיתי על זה לא פעם ולא פעמיים, עשיתי על זה לייבים שמבדילים ביניהם, הם נמצאים פה על העמוד שלי או בערוץ היוטיוב שלי אם אתם רואים אותם. אז קודם כל נדבר על הפרוקטוזה. הפרוקטוזה זה הסוכר שעושה טעם מתוק, וצריך להבין שהוא נמצא בכל הסוכרים המתוקים. זאת אומרת, אם הוסיפו לאוכל סוכר, או דבש, או סילן, או סירופ מייפל, או סירופ אגבה, או מנק פרוט, כל הדברים האלה שבאים מהטבע ויש להם הם סוג של סוכר, אז כן, יכול להיות שיש סוגים שהם קצת יותר טבעיים, אולי יש להם תועלות כאלה ואחרות, שאולי אם כבר מוסיפים סוכר, באמת עדיף להוסיף דבש או סילן, או סירופ מייפל על סוכר לבן. אבל לדוגמה, אם זה סוכר לבן או סוכר חום,
דמרה או לא, לא כל כך משנה, אם זה מולסה זה רק סוכר שרוף, אם זה קרמל זה בעצם סוכר שרוף, זאת אומרת יש כל מיני, וגם צריך לדעת שאם אוכלים סילן, זה לא אומר שלא צרכנו סוכר, זה סוכר. זה הרבה מקומות שמתבלבלים, לדוגמה אני רואה כמה שהלקוחות שלי, האנשים שעוברים סדנת משקל בריא וראש חופשי, כמה שהם מבולבלים לגבי מה זה סוכר ומה לא. יש חמוציות שכתוב ללא תוספת סוכר, מוסיפים להם מיץ פירות, וכותבים ללא תוספת סוכר כי מיץ פרי זה מה שמופיע באופן טבעי בחמוציות. אז מאוד מאוד חשוב תמיד להבחין האם מוסיפים למאכל סוכר או שזה סוכר שמופיע באופן טבעי במאכל. מהסוכרים שמוסיפים, הסוכרים שעושים מתוק יש בהם פרוקטוזה. דיברנו על זה, הפרוקטוזה הוא גורם להשמנה, הוא יותר משמין קלוריה מול קלוריה, הוא הרבה יותר משמין משומן. הוא זה שגורם לשומן להצטבר בכבד, וחלק מהשומן הזה אז משתחרר למחזור הדם, וגורם לעלייה של שומנים בדם, וסתימת עורקים, והוא אחראי לשורה שלמה של מחלות, והוא מאוד מאוד מזיק אגב לילדים. ואז יש לנו את הסוכר, הגלוקוזה, שהוא מעלה את רמת הסוכר בדם. זה הסוכרים שנמצאים בפחמימות פחות מתוקות, כמו לחם, מאפים, כל העמילנים מעלים גלוקוזה בדם. ולכן הם אלה הסוכרים שמצד אחד הגוף שלנו משתמש בהם כתור אנרגיה, אבל אם אנחנו צורכים יותר מדי מהם, גם הם יכולים לגרום להשמנה וגם למחלות. כן, כמו סוכרת, אם יש יותר מדי סוכר בדם, יותר מדי זמן, וזה עולה בבת אחת, במקום בצורה הדרגתית, כמו כשאנחנו אוכלים מזון טבעי, זה גם יכול להיות מזיק. אז מאוד חשוב להבדיל בין הסוכרים האלה. חוץ מזה, יש הרבה מאוד סוכרים אחרים שהתעשיית המזון הפיקו, או המציאו, או הפיקו מתוך סוכרים טבעיים שכדאי לנו לדעת מזה. לדוגמה, אם הסוכר מופיע בצורה נוזלית, מה שנקרא ה-high fructose corn syrup, זה סוכר עם פרוקטוזה בריכוז גבוה, שנמצא בהרבה משקאות קלים. וזה הסוכר הכי טוקסי שיש. זה באמת הסוכר שהוא מאוד מאוד מזיק לנו, ולכן אני תמיד אומרת שאני רק פנאטית בדבר אחד, וזה במשקאות הקלים, פשוט להפסיק לשתות שתייה מתוקה. אבל יש הרבה סוכרים אחרים, ואני רוצה לדבר איתכם על העניין הזה. אוקיי? אז בואו נדבר על כל ה... קודם כל שתדעו, שיש לתעשייה, מעל 60 שמות של סוכר. אם אתם רוצים לקבל מסמך בעברית עם השמות הכי נפוצים בתעשייה שלנו, אז פשוט תרשמו פה אני בהערות ואתם תקבלו אליכם, תרשמו כאן אני ואני אשלח לכם באופן אישי את המסמך בבקשה. אבל אני רוצה גם שנבין את העניין הזה הסוגים השונים של הסוכר. לדוגמה, יש סוכרים שהם מבוססים על הסוכר שולחני, סוכרוזה, כן? שזה הסוכר כנים. הם באים או מסוכר כנים, יש הרבה פעמים מפיקים את הסוכר השולחני מסלק, יש סלק מיוחד שמגדלים אותו בשביל הסוכר. והוא יכול להגיע בצורה של קריסטלים, זה גם הוא יכול להגיע בצורה של פודרה מאוד דקה, ואז ממנו עושים לדוגמה קרם, לעוגות או כל מיני דברים כאלה. לפעמים הוא בא בצבע חום, לפעמים מוסיפים לו מולסה, או כל מיני, כאילו עושים כל מיני מניפולציות על אותו סוכר, כמו קרמל או סוכר אינברטי, אם שמעתם על זה. אלה, כל הדברים האלה, בעצם אתם צריכים לחשב אותם כסוכר לכל דבר בעניין. אם כותבים שזה מיץ פירות או מיץ סוכר סיכנים, פרוקטוזה וגלוקוזה, מולסה, אפילו יש סוכר שקוראים לו מוסקובדו, שזה משהו חדש,
כל אלה צריך להבין שבעצם הן מילים נרדפות לסוכר. ואז שואלים תראי, אז מה עם דבש וסילן ומייפל? שהרבה פעמים במתכונים שמציעים כאילו להוריד את צריכת הסוכר, מוסיפים אותם למתכונים אלה. צריך להבין שאומנם אלה סוכרים שבאמת פחות מופקים מהסוכרים שבאים כאילו בשוקולדים ועוגות וגלידות באופן כללי, אבל הם עדיין סוכר. הגוף, וזה איפה שחשוב לא לבלבל את עצמנו ולא לשקר לעצמנו. אנחנו עדיין צורכים סוכר. ומה אם לדוגמה פירות יבשים? בפירות יבשים הרבה פעמים מוסיפים להם סוכר, ויש הבדל בין פירות יבשים אורגניים, ותראו שהם בצבע חום ולא יפה, לעומת פירות יבשים לא אורגניים. לעומת זאת, אם ניקח פרי רגיל לעומת פרי יבש, אפילו אורגני, ריכוז הסוכר, כמות הסוכר שאנחנו צורכים בו זמנית, הוא אחר. זה אחרת כשאוכלים משמש אמיתי, כאילו שלם, או משמשים יבשים. כי בדרך כלל אנחנו נאכל פחות משמשים, והסיבים שם הריכוז של הסוכר הוא פחות במשמש אמיתי. אז לכן זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו יש גם לדוגמה, עוד דבר שהוא מהסוכרים הרגילים שצריך להבין, זה המילים כמו מלטודקסטרין, או דקסטרוזה, או סירופ תירס, או סירופ אורז, או כאילו כל מיני דברים כאלה, הם בעצם סוכרים רגילים. ולכן מאוד מאוד חשוב להבין את השמות. אז מה שעכשיו, גם קמחים אגב, קמחים לבנים, קמח חיטה, גם אם זה קמח קוסמין רגיל, או לדוגמה טפיוקה, זה סוג של המילן הרבה פעמים ששמים אותו בדברים שהם רוצים להצטייר כיותר יותר בריאים, אלה גם כן הם מעלים את רמת הסוכר שלנו בבת אחת בדם, בגלל שהם לא מופיעים בצורה טבעית. אם אנחנו אוכלים תבשיל של זרעי חיטה, אוקיי? או אוכלים לחם לבן מקמח חיטה לבן, אז זה אחרת לגמרי. כמות הגלוקוזה, הסוכר שמופיע, שהוא הסוכר הלא מתוק, שמופיע בדגנים, זה אחרת לגמרי איך הגוף שלנו מגיב ומעכל את אותם סוכרים, לעומת כשזה מגיע לדוגמה בתוך גרעין שלם, לעומת כשמוציאים את הסיבים ממנו ועושים קמח לבן, ואז ממנו מפיקים משהו. אז אני רוצה להיום, אני מקווה שהייתי, שהדברים היו ברורים, אבל אני רוצה להיום לתת איזשהו סיכום. לא כל הסוכרים נולדו שווים. אם סוכר מופיע באופן טבעי במאכל, בין אם זה הסוכר המתוק, כמו בפירות או בעגבניות, כן? בין אם זה הסוכר הלא מתוק, כמו הגלוקוזה שנמצאת בדגנים, אבל בדגנים מלאים, ברגע שהם מופיעים באופן טבעי במאכל והם נמצאים עם סיבים תזונתיים, אין מה להשוות ביניהם לבין הסוכרים שמוסיפים אותו לאוכל. זאת אומרת, אם לוקחים את אותה גלוקוזה, אותה פרוקטוזה, אותה סוכר פירות, ומוסיפים את זה לאוכל שלנו, אז זה נכנס לגוף שלנו בבת אחת, ואין לנו את הסיבים התזונתיים שמאיטים את קצב הספיגה של אותם סוכרים. לעומת זאת גם, חשוב להבדיל בין הסוכרים שנותנים את הטעם המתוק, אבל לזכור שגם אם מוסיפים דברים כמו המילנים, שאין להם כל כך טעם מתוק, אבל מוסיפים אותו רק בשביל המרקם, או דקסטרוזה לדוגמה, או לטט לדוגמה, שזה סוכר שמפיקים מהקמח חיטה, אז מאוד חשוב להבין שעדיין אנחנו צורכים סוכר. ולכן, תלמדו את השמות השונים של הסוכר, תלמדו את השמות של הסוכר שמוסיפים אותם למזונות שלנו, ותתחילו לקרוא את הרכיבים כשאתם יוצאים לסופר לקניות, כי זה מאוד חשוב. וצריך הרבה פחות לפחד מהסוכרים שמופיעים באופן טבעי במאכל, כמו בעגבניות, בפירות, כשאנחנו אוכלים את הפרי השלם. אבל ברגע שלוקחים אותו סוכר ומוציאים אותו מהפרי הזה, ומוסיפים אותו באופן מלאכותי לאוכל,
זה כבר סיפור אחר לגמרי. זה צריכה אחרת לגמרי. אז, אבלין, את מקבלת את המסמך הזה ברור, כאילו, של כל השמות השונים של הסוכר. זה גם נמצא. אלה שעוברות את הסדנה שלי, מקבלות את כל המסמכים האלה כחלק בילט אין של הסדנה. לומדים אצלי בסדנה, משקל בריא וראש חופשי, על בורייו, את כל הסוגים השונים של הסוכר, ואיך סופגים את הסוכרים השונים האלה נספגים בגוף, ואיך הם גורמים להשמנה או לא גורמים להשמנה. כל זה, האנשים שנמצאים אצלי בסדנה, משקל בריא וראש חופשי, יוצאים מומחים גדולים בנושא הזה. אז אם אתם רוצים אולי להוריד באופן, להיגמל, אם אתם מרגישים שאתם הייתם רוצים להיגמל מהסוכר, אבל אתם פשוט לא מצליחים לעשות את זה, הייתם רוצים לצאת ממעגל הזה של הדיאטות והתעסקות יתר במה אכלתי ומה לא אכלתי ומשקל וכל זה, ברביעי למאי נפתחת סדנה חדשה לנשים של סדנת משקל בריא וראש חופשי, וסדנת גברים מתחילה שבוע ממחר, בעוד שבוע בדיוק אנחנו מתחילים קבוצה חדשה של גברים נפתחת. אז ואם אתם רוצים עוד פרטים לגבי העניין הזה, פשוט תגיבו פה או תיצרו קשר איתי, ואני אשים גם את הקישור לסדנאות השונות, וכל מי שרוצה בבקשה אני אשלח לכם את המסמך של השמות השונים של הסוכר. ואני רוצה לאחל לכם יום נפלא, שבוע מעולה, ואנחנו נתראה כאן שוב בשבוע הבא, יום ראשון באחת. בשבוע הבא אנחנו נמשיך לדון על הסוגים השונים של הסוכר. להתראות.